אני ישראל מעצב פנים. אנחנו פה בקטמון בירושלים ואנחנו ננסה לתת לו כמה טיפים שבעזרתן יהפוך את הדירה הדי קטנה שלו, דירת חדר, למעון פאר או לפחות לדירה יפה יותר, מעוצבת, קצת ססגונית. חבר שבא לבקר אותך, מה הוא רואה? מה הוא מרגיש? הוא מגיע לכאן, אנחנו בקטמון, בקומה השלישית של בית דירות גדול צריך להגיד. יש פה המון דירות, ומשהו שאנחנו נרצה להדגיש זה את הייחודיות שלך. להראות שמישהו גר וחי פה ממש. אז זה באמת מתחיל בכניסה. לא נעים כל כך. פעמון שהוא יותר נעים לאוזן זה א' ב', אתה קונה פעמון אחר שנותן לך תחושה נעימה יותר, אפילו אם יש לי מנגינה. ב' גם פעמון שנראה נחמד יותר, נראה יפה יותר. בואו ניכנס, נראה פנימה. יש לנו פה מסדרונצ'יק. עכשיו, בגלל שהדירה קטנה, אנחנו נרצה לעשות ממנו יותר ממשהו. נרצה לתת תחושה שהוא בעצם מתקדם אל עבר החדר המרכזי. אפשר לעשות את זה על ידי שטיח ארוך כמובן. בואו נראה איך אפשר להוציא ממה שקורה פה את המהירה. אז הכלל הראשון, בעיקר במטבח אבל בכלל בעיצוב כל הבית, זה להחביא את הפריטים הלא יפים ולהדגיש, להוציא החוצה את הפריטים היפים. קופסאות של דברים שהן נחמדות, אבל הן בעצם מראות לנו מותגים, יוצרות לנו בלבול, גם כדי ליצור פה אחידות וגם כדי באמת להסיר את כל הדברים שכתובים עליהם שמות ותמונות וכולי, ליצור פה תמונה אחידה. נשתדל או להחביא אותם, ואם אין לנו מקום בתוך הארונות או המגירות, אנחנו נקלה להם כלים במיוחד, כלים יפים. ומה שכן אתה זקוק לו פה זה משטח עבודה. אופציה אחת זה באמת להעביר את המיקרו ימינה, להביא איזשהו כבל מעריך, למשוך אותו. עכשיו, תגיד, זה לא כל כך יפה כבל מעריך למשוך אותו. אנחנו הולכים הפוך על הפוך. אנחנו דווקא מדגישים אותו על ידי אמצעים יפים. ברגע שיש לך כבל ארוך, אתה יכול ליצור ממנו צורות. צורה של עצים, צורה של ציפורים, צורה של עיר, אז זה הופך לי את הכבל למעניין. מה עושים בחלל קטן כדי להפוך אותו לגדול יותר? משתמשים בקיר. החלל הוא אמנם קטן, אבל הוא בגובה נסבל, בגובה רגיל, גובה של 2.5 מטר. יש לך פה המון קיר מבוזבז, אתה יכול להשתמש בו. איך עושים את זה? בעצם כמעט את כל הדברים פה ניתן להרים, הכל על מדפים, בתוך ארונות קטנים. עוד פטנט שחשוב בדירות קטנות זה להפוך גם את שאר החללים לחלק מהבית. אם למשל יש לך אפילו סדרת תמונות על הקיר ואתה מביא חלק מהם גם אל המטבח, אז מי שעובד במטבח מקבל תחושה שהוא עדיין נמצא בחלק מהחדר הגדול, חלק מהסלון. מה עושים בחדר גדול שאנחנו רוצים לחלק אותו לכמה חללים שונים? חוק מספר 1, כשאנחנו מגיעים לחדר אנחנו רוצים את החלל של הכניסה נקי. פתרון אחד שהוא קצת אמיץ, אבל הוא מאוד מאוד מתאים לחלל הזה, הוא מיטה נפתחת. זאת אומרת מיטה שנמצאת כל היום דבוקה לקיר הזה, נצמדת אליו, ובלילה כשבאים לישון פותחים אותה. הפינה הזאת היא פינת עבודה, ואנחנו רוצים להדגיש את זה. אם אתה צובע את הקיר פה, נתת תחושה אחרת. אם קשת הצבעים שאתה משתמש בה פה היא שונה מקשת הצבעים שאתה משתמש בה פה, יצרת פה באותו חדר חלל שונה לגמרי. לתת הרבה תאורה. אור חזק מגדיל חלל. יש מנורה עומדת חמודה שעומדת פה על הרצפה, אבל היא נעה בקשת לפה. יש לך מנורה שמדגישה לך את החלל הזה של המיטה. מה עושים במרפסת? קודם כל לא להשתמש במרפסת כמחסן. כל דבר שלא באמת צריכים אותו, אין צורך לאגור אותו, פשוט לזרוק. אפשר להפוך את המרפסת להרבה יותר יפה. איך עושים את זה? אתה יכול לעשות פה פינת ישיבה יפה. הייתי שם פה רהיטים שמתאימים יותר למרפסת. כדאי להשתדל לברוח מהדברים הרגילים וללכת לדברים המיוחדים יותר. יש בירידים כל מיני עציצים נורא חמודים. ללכת אל המיוחד, להתרחק מהרגיל, ללכת אל הדברים המיוחדים שמושכים את העין. גם לחדר הרחצה, להכניס תמונות או משהו יפה. כי חדר הרחצה הוא לא מקום מנותק לגמרי מהבית. גם בו אני רוצה להרגיש בבית, גם כשאני מתקלח אני רוצה להרגיש בבית. יש חוט לווילון, חוט מקסים, אפשר לקנות באיקאה, חוט מתכת לווילון, נותן תחושה קצת יותר יוקרתית עדיין, עולה משהו כמו 30-40 שקל. נותן תחושה יותר יוקרתית במקום הצינור שנותן תחושת מטאטא. תולים פה וחסה לסיפור.